סידרנו לכם את התיירים שלכם בצורה אקראית. עכשיו, המטרה שלו זה שאתה תסדר את התיירים בדיוק כמו שזה מופיע על הקלף, שרק הם רואים. אתם לא רואים כמובן את הקלף הזה. כל זוג גם קיבל 2 כרטיסים, שעליהם מופיע השמות של הצבעים. אם הוא אומר את המילה הזאת ביפנית, אתה כבר יכול לזהות על איזה צבע הוא מדבר. בסדר? עכשיו, יש 3 תנועות שהם המותרים, וחוץ מזה אסור לא להצביע על הקלף, לא להגיד כן ולא, שום דבר, לא לדבר בשפה אחרת, רק בשפה היפנית ושפת התנועות. מה הם התנועות? התנועה הזאת אומרת שאפשר להחליף בין 2 קלפים צמודים באותה שורה. בסדר? להחליף את שניהם כשהם באותה שורה. התנועה הזאת אומרת שאנחנו מחליפים בין 2 קלפים באותו טור, אבל צמודים. זאת אומרת, או שניהם או שניהם. התנועה הזאת אומרת שאנחנו מחליפים בין 2 שהם באותו טור, אבל רחוקים. זאת אומרת, מפה לפה או מפה לפה. הראשון שמצליח לסדר את הקלפים כמו שצריך, אומר טוקיו. בהצלחה. רגע, עכשיו התיירים הם היפנים והיפנים הם התיירים. תחליפו עוד פעם מקומות. המשחק נמשך 7 סבבים, והזוג המנצח הוא זה שזכה בהכי הרבה כרטיסים. תעשי שם כרטיסים של 9. תעשי כלינות. Niaguari, Tubakisi o Machifuari, Ika Mashita וניאגוארי. אוקיי. ומיגיאטה, ניקוגושקה, וטוטושימו, טוטושיני וניפוגושה. שיקיאטה, יאמצוקו. אצוגינאסה, צוקוזו, יאמצוקו. טוקיו. טוקיו.